שלום, יום העצמאות של מדינת ישראל שונה מכל החגים הלאומיים של כל העמים כולם. כל שאר העמים שמחים כאשר הם מגיעים בידי עצמאות או שאירע איזה מאורע משמעותי מבחינה לאומית אצלם, וזו באמת שמחה של אותו הציבור, של אותה האומה. מה שאין כן, יום העצמאות של העם היהודי אוטומטית, אפשר לומר, זה יום שיש לו השפעה על כל העולם כולו. הרי אם אנחנו מסתכלים בתורה, מה היה התפקיד שהקדוש ברוך הוא הטיל על אברהם אבינו? התפקיד היה לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך ואשך לגוי גדול. כלומר, הקדוש ברוך הוא דרש מאברהם אבינו לצאת אל ארץ ובאותה ארץ להקים אומה. אומה עם טריטוריה, קוראים לזה בעברית של ימינו, מדינה. כלומר, התוכנית של הקדוש ברוך הוא עבור העם היהודי היא תוכנית מדינית. ומה התכלית של התוכנית המדינית הזאת? ונברחו בך כל משפחות האדמה. כלומר, לא היינו מקימים איזושהי מדינה, איזושהי ישות לאומית, אלמלא התפקיד האוניברסלי שהקדוש ברוך הוא הטיל על אברהם אבינו. ומהו התפקיד הזה? התפקיד הוא להעניק קדושה ודעת אלוהים בעולם כולו דרך המדינות. היה אפשר להקים דת, דת שמטפלת בכל יחיד ויחיד בעולם כולו ואומרת לו, אתה רוצה לחיות חיי קדושה, חיי טהרה, חיי מוסר, אתה צריך להאמין באלוהים, אתה צריך לעבוד את האלוהים, להתפלל אל האלוהים, ללכת בדרכה, ואז אתה כיחיד תזכה לחיי העולם הבא, לחיים מאושרים וכדומה. אבל אז המדינה הייתה נשארת מחוץ לתחום הקודש. החידוש של היהדות הוא שאפשר שהמדינה, עם המוסדות שלה, עם הפוליטיקה שלה, עם הצדדים האחורים שיש בה לפעמים, כל זה שייך אל הקודש. אנחנו מקימים דגם אחד של מדינה אידיאלית, ואנחנו אחר כך מייצאים אותו לעולם כולו, כמו שאומר הנביא זכריה. הנה ימים באים, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא והיו לי לעם. מה זה גויים רבים? אומות שלמות. יהיו כמו עם השם, כמו שעם ישראל זכה להיות עם השם במהלך ההיסטוריה, יהיו עוד עמים, עוד אומות, עוד מדינות שיהיו עם השם. זאת היא התוכנית העיקרית של היהדות. והרי אנחנו יכולים לקיים את התוכנית הזאת רק כשלנו יש מדינה. כלומר, ניתן לומר שמאז שקמה מדינת ישראל, הפסקנו סוף סוף את הסוגריים הארוכות האלה של כמעט 2000 שנה שבהם לא יכולנו למלא את תפקידנו ואת חובתנו כלפי האנושות. על ידי זה שקמה מדינת ישראל, היוזמה של בני נוח, של ברית עולם, הופכת להיות משמעותית, הופכת להיות דבר שיש לו תקפות בעולם. מתוך כך, ניתן להבין שאנחנו פה בברית עולם לא עושים את העבודה הנכונה, היינו צריכים לפנות אל ראשי המדינות שבעולם, וללמד אותם כיצד להפוך את מדינותיהן לקדושות וטהורות ומוסריות. אלא שבינתיים עוד לא הגענו לידי מידה זו, שמדינת ישראל מכירה בעצמה כבעלת התפקיד הזה, וגם ראשי המדינות בעולם עדיין אינם פונים אל עם ישראל לקבל הדרכה. אבל ברוך השם, אתם בני נוח, בקהילותיכם, בעולם כולו, כל יחיד ויחיד שואב ושואף משהו מן הקדושה שהולכת ונבנית על ידי חזרת השכינה לציון, על ידי שהקדוש ברוך הוא חוזר לשכון בתוכנו, ומתוך כך בעולם כולו. אתם בעצם מהווים את הסנוניות שבסופו של דבר יביאו להכרה אוניברסלית בקדושת דבר השם שיוצאת מירושלים לעולם כולו. כל זה לא היה אפשרי אלמלא קמה מדינת ישראל. אם כן, חג העצמאות שלנו היהודים הוא בעצם חג העצמאות שלכם, בני העולם כולו, הנבראים בצלם אלוהים, והחפצים לשמוע את דברו. חג שמח לכולנו.